מה שאמרת, זה לא נכון. תדיר עוד פעם. לא, כאילו נקודה, אני מסתכל, אני עכשיו אלוהים, בפעם הראשונה כאילו, ואז תמיד נהוג לחשוב שאלוהים כאילו אמר, או, אתה יודע מה, בוא נעשה בריאה, בוא נעשה נפרדות, ושיהיה אחד מול השני. אז אני אומר, רגע, אם אני האלוהים שיש בו גם את הנפרדות וגם את האחדות באותו רגע כל הזמן, זאת אומרת, שום דבר לא השתנה אף פעם. שום דבר לא השתנה אף פעם, זה כל הזמן קיים ככה, וכל הזמן יש את המשחק כל הזמן. אתה כל הזמן גם אלוהים, אתה כל הזמן גם בלי בריאה, ואתה כל הזמן גם עם כל הבריאות האפשריות. זה קשור גם לעקרונים מקבילים, שאלוהים כל הזמן עושה הכל, רק שאתה בכל אגב רואה אחד מהם. יש בזה שכל נוסף, מה השכל הנוסף? מה אמרנו? שאם אתה תמשוך את עצמך... מה אמרנו? שאם אתה תמשוך את עצמך יותר מדי, לא יותר מדי. אמרנו ככה, שאם אתה תמשוך את עצמך עד הסוף, אין הבדל בין דבר להיפוכו, אז אתה תוכל להכיל בתוכך גם את היש הבדל בין דבר להיפוכו, ולא יהיה לך הבדל ביניהם, נכון? אמת? והכל אחד. אבל אם אתה תלך לכל אחד עד הסוף, אז אתה תוכל להכיל בתוכך כל כך הכל אחד, שגם אפשר להגיד שלא הכל אחד, ואף על פי כן זה הכל אחד. זה אמרנו, נכון? עכשיו השאלה היא, זה האם אתה תמשוך את עצמך לכל... לא. השאלה היא כזאת, אם אתה תמשוך את עצמך להפך של הדבר, אם אתה תגיד, כאילו אם בן אדם מושך את עצמו לאין הבדל, הוא מצליח להכיל את היש הבדל. אבל אם בן אדם מושך את עצמו ליש הבדל, האם הוא גם מגיע לאין הבדל? תבנת השאלה? כן. תבנת השאלה? כן. תסביר את השאלה. רגע, תתקני את עצמך. מה אמרת? מה אמרת משפט לפני כן? אמרת לא נראה, תתקני. לא נראה. כן. בבוא היום נוסיף לך גם את הכרגע, אוקיי? לא, אבל עכשיו, כשנחשבת את זה, אם אני הולכת עד הסוף... אל תחשבי, כשנחשבת את זה, זה עושה בעיות. סתם אני צוחק, תמשיכי. קודם כל תסבירי את השאלה בכלל, מה הייתה השאלה? אם אני הולכת עד הסוף מהאין הבדל, אני יכולה לקבל את הנפרדות. את מבינה את ההיגיון של זה? כי כל כך אין הבדל, שכבר אין הבדל בינינו יש הבדל אין הבדל, ואז אתה יכול גם וגם, ואז אתה יכול אפילו רק יש הבדל, ועדיין אתה באין הבדל. יפה, אז מה השאלה ששאלתי? שאם אני הולכת בכיוון של הנפרדות עד הסוף. האם גם אז פתאום תראה, אין הבדל בכלל. אם זה 100% כן, אבל... למה? למה שזה יעבוד? עכשיו, אם את לא מבינה את זה, זה בעצם אומר שאת לא רואה שאין הבדל בדבר להיפוכו. כאילו, אם את אומרת, טוב, אני אלך לאין הבדל ואז אני אראה, אם את במוח פה, יותר הגיוני לך, שמה אין הבדל אפשר להגיע ליש הבדל, מאשר שמה יש הבדל אפשר להגיע להבדל, אז המוח שלך עדיין קטן ועדיין הוא רואה את הבדל בין דבר להיפוכו. נראית לדוגמה, לראות הבדל בין דבר להיפוכו, בא לידי ביטוי בכך שאתה לא רואה למה כל תהליך, אם הולכים לקצה מגיעים להפך. כאילו אם אתה במוח מבין שלהגיע לאין הבדל מוביל ליש הבדל, יותר ממה שאתה מבין שללכת ליש הבדל מוביל לאין הבדל, זה אחד מהסיבות שאתה לא יצאת מהלופ של היש והאין הבדל הזה. אתה הבנת? לא, היש. אתה הבנת? כן, אבל יש לך שאלה. תסביר, תסביר. ברור שיש לך שאלה, זה קודם כל תסביר. אתה שואל, אם אתה יכול להגיע מאין הבדל, יש הבדל, אם אפשר להגיע גם ההפך. מי יש הבדל, אין הבדל. ואני אומר שאם אתה לא מבין שמה יש הבדל, מגיעים לאין הבדל בקצה, זה בעצם דוגמה ליש הבדל בדבר להיפוכו, שמה אין הבדל יוצאים. זה עצמו הבדל, כאילו דרך היש, דרך האין הבדל, יוצאים, מגיעים לשניהם. דרך האין הבדל, דרך היש הבדל לא הולכים לשניהם. עכשיו, אם אתה לא רואה בעין, כאילו המטרה הסופית היא שתגיע למצב שפה במוח, אתה רואה שאין הבדל בדבר להיפוכו. זאת אומרת, תראה, אם אני אלך לאין הבדל עד הסוף, אני אגיע לשם, אם אני אלך לאין הבדל עד הסוף, אני אגיע לשם. זאת אומרת, אז זה לא משנה, אז איפה אני אלך? אין הבדל בין יש הבדל. לאין הבדל. כי אתה באמת מבין, אתה באמת מבין שמובילים לאותו מקום. אה? כי אם אין הבדל... אתה צריך להגיע למצב שמבחינתך, היש הבדל ואין הבדל מובילים לאותו מקום. מה אתה אומר? אתה רואה? אתה יודע למה הם הולכים ל... יש הבדל בקצה שלו מגיעים לאין הבדל? למה דרך האין הבדל מגיעים ליש הבדל? זה אתה מבין? אה? אוקיי. עכשיו אני מניח אפילו שבספר להיות אלוהים, אני מוכן להמר על זה,
עכשיו בסוף עלויות אלוהים כתוב על זה הסבר לנו מה יש הבדל יוצאים לעין הבדל. רגע, כרגע אני רואה הבדל, איך אני לא מגיעה לעין הבדל? כי לא הלכת, כי לא הלכת לסוף של יש הבדל. אני רואה רק יש הבדל, אני רואה רק יש הבדל. באמת? אפילו לא רואה מה את רואה. אני רואה, הנה, יש הבדלים, ואחרת אני לא הייתי רואה. מה לא? אני לא רואה שיש הבדל עד עכשיו. שהיא בחורה חכמה, אבל לא עד כדי כך. מה זה לראות עד הסוף? את לא יותר חכמה מה שנדמה לך, שאת מצליחה לשגע את עצמך. מה זה לראות עד הסוף שיש הבדל? תכף, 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 נסביר. מה, נסביר, נסביר. מה אתה אומר? אתה אומר או לא אומר? יש, אם אתה מבין מה זה יש, אנשים חוק נדמה להם שהם מבינים מה זה אין הבדל. אבל יש הבדל אם אתה במרכאות הולך עד הסוף, הרי אתה חייב להכליל את האין. אז כאילו, יש ואין... רגע, ומש... למה בן אדם שמבדיל בין דבר להיפוכו, בסופו של דבר הוא דרך זה שהוא כל פעם מבדיל ומבדיל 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 ומבדיל, הוא בסוף יגיע, הוא בסוף לא יראה הבדל בין שום דבר לשום דבר. רגע, עוד פעם, בוא נלך. אם בן אדם לא יבדיל בין שום דבר לשום דבר, הוא בסוף גם לא יבדיל בין המצב שמבדילים ומצב שלא מבדילים. זה הגיוני. נכון? אם בן אדם יגיד, אני מאוד לא מבדיל בין שום דבר לשום דבר, הוא בסוף יגיע לחוסר הבדלה מוחלט, בגלל כך שהוא גם לא יבדיל אם הוא מבדיל או לא מבדיל. לא, הוא... אבל זה הגיוני? לא, כי אתה... כי אתה לא באמת מבין מה זה אין הבדל. כאילו, כשאתה אומר אין הבדל, בין מה למה אין הבדל? אם אתה מגיע למצב שבאמת אין הבדל, אתה לא יכול להגיד אין הבדל. זאת אומרת, נכון. רגע, לא נכון, לא נכון. אם כל כך אין הבדל, אז למה אתה לא יכול? אתה יכול. אתה יכול מה? להמשיך להגיד מה שאתה רוצה, אין הבדל. סבבה, אבל אז אתה לא יכול... אם אתה מגיע למוחלטות של אין הבדל... אבל אתה הבנת מה אני שאלתי, לא מדבר עכשיו. כן, כן, הבנתי מה שאלת. מה שאלתי? אם דרך... אם הולכים ליש הבדל, האם מגיעים בסופו של דבר לאותו מקום? רגע, איך דרך האין הבדל מגיעים ליש הבדל? למה בן אדם שיחליט במאה הבוקר, מעכשיו אני לא מבדיל בשום דבר לשום דבר, למה בסוף יכול להיות שהוא יתחיל להבדיל יותר בין דברים? מה ההיגיון בזה? כי הוא מחזק את האין הבדל, רק נדמה לו שהוא אין הבדל, אבל הוא רק רואה הבדלים. נכון. מה? לא, בוא נניח שהוא יגיע באמת לאין הבדל הזה. איך הוא יראה שיש? למה מתוך האין הבדל הזה? אם הוא הגיע לאין הבדל, אז מה הוא אומר? אין הבדל בין מה למה? בוא נשמע אותך, בין מה למה אין הבדל? הוא יגיע לאין הבדל מוחלט. בין מה למה? בין שום דבר לשום דבר. אז אין הבדל, אין משמעות למילה אין הבדל. אז איך הוא יחזור חזרה ליש הבדל? אז אין משמעות. כי האין הבדל הזה, לכאורה, שמדברים עליו, זה לפני האש והאין. זה לא באמת שאין הבדל. כאילו, ההבדל, כשאתה אומר אין הבדל, זה כבר בתוך חוויה שיש. בוא נדבר, לא רק ברמה הפילוסופית במרכאות, אלא ברמה הפרקטית. בן אדם קם בבוקר, אומר, מעכשיו אני לא מבדיל בין דברים. למה בסוף התהליך כשהוא הצליח לעשות את זה, הוא עדיין יגיד, למה עדיין המוח שלו יהיה מסוגל להגיד, יהיה מסוגל להבדיל בין דברים? למה למרות שהוא לא מבדיל, למה הוא יהיה מסוגל להמשיך להבדיל? כי לחוויה של אין הבדל, חייבים להגיע דרך יש הבדל. סבבה, ולמה, אחרי, אני מסכים, כדי להגיד אין, אתה צריך להגיד ולא יש. לא, אבל לא אין, לא, לא? ממש לא. זה לא שיש ולפניו זה אין. זה לא. יש, כאילו, באותה רמה, באותו סל, יש ואין, ולפני שניהם, ביחד, יש את האין שלכאורה קוראים לו אין, אבל הוא לא קשור ליש ואין. הוא או שניהם ביחד, או אף אחד, לא משנה מה שאתה, כאילו, אתה לא יכול להגיד שום דבר. זה לא פתאום הגעת למצב של אין הבדל. אין מצב כזה. מי שבאמת מגיע לזה, זהו, זה הסוף. ואז מה קורה אחרי הסוף הזה? אז הוא כל הזמן פה, וכל הזמן אם הוא רוצה שבמרכאות שם, זה כאילו חוזר לשם, אבל זה לא באמת, הוא לא יכול להיות שם. כאילו, האין הבדל הוא הכל במרכאות, אבל לחוויה הזאת מגיעים דרך הנפרדות והיש, והיש והאין, היש והאין של העולם הזה. אוקיי, ואיך זה מוביל עוד פעם לאי יש הבדל בסוף?
כי אחרי הגריעה זה יש הבדל, אין הבדל. אתה אומר, שעוד פעם נסביר? יש. איך? נניח במרכאות נקרא לזה לפני הבריאה ואחרי הבריאה. לפני הבריאה זה לא שאין. אין, שאתה אומר אין, זה כבר אחרי הבריאה, זה כבר יש. אוקיי. אז לכן לא שייך להגיד אין הבדל, אז הגעתי לסוף. זה לא... אוקיי. אז איך מתוך זה שהוא הגיע לאין הבדל, זה אפשר לו להבדיל יותר? עוד פעם. השאלה... לא, תכף נלך לשאלה הפוכה. איך בן אדם מתוך האין הבדל מגיע לזה שהוא יכול יותר להבדיל? אם קודם היו דברים שלא אכפת לו, עכשיו שהוא הגיע להערה, והוא כבר מבין שאין הבדל מדבר לדבר, אבל יש יותר דברים שאכפת לו. נכון, כי עכשיו כאילו, כאילו חידוד, נניח זה וזה, נניח אני רוצה להפריד אותם במרכאות, בשביל לחזק את האחדות או לחזק את ההבנה של ה... של האין הבדל, אבל תכלס זה לא, אתה לא יכול להגיד אין הבדל ובאמת אין הבדל למה למרין, בעצם זה שאמרת אין הבדל, אתה כבר בהבדל. בוא נניח ש... תנו לי להוסיף, משהו זה לא יהיה, שהבנת שאין הבדל לגמרי, אז אתה חופשי להבדיל. כי אם לא הבנת שאין הבדל בין להבדיל ולא להבדיל, אז אתה כל פעם שאתה מבדיל, זה עושה לך רע. אתה אומר, למה אני מבדיל? למה אני לא יכול להיות רגוע? אבל אם הבנת שאין הבדל בין להבדיל ולא להבדיל, עכשיו אתה יכול להבדיל כמה שאתה רוצה, וזה לא יעשה לך רע, כי בתוכך אתה לא מבדיל בין להבדיל ולא להבדיל. עכשיו בוא נחזור לחלק השני. עכשיו בוא נחזור לחלק השני. אבל אם בניים יקום בבוקר ויגיד מהיום, אני לא מוכן יותר לא להבדיל בין דברים, אני רק מבדיל ביניהם. למה בסוף זה יגרום לו לא להבדיל לשום דבר לשום דבר? לא, מאותה סיבה. תסביר. אם נניח אתה אומר יש הבדל, אתה חייב בסופו של דבר להבין למה יש הבדל. עכשיו, אם אתה אומר אין הבדל, אתה צריך להבין למה אתה חושב שאין הבדל. זה שאתה אומר אין הבדל זה לא עזר לך בשום דבר, אם לא במרכאות... תגיד, לא הבנתי. בוא נניח שבן אדם אומר ממחר בבוקר, אני לא מוכן יותר לא להבדיל בין דברים, אני מתחיל להבדיל בין דברים. מי שואל? מה זה? לא. איפה אתה רואה אין הבדל? אז תומרת? זאת אומרת שאין הבדל, כשבן אדם אומר אין הבדל, זה... אתה מתכוון לומר שכדי לחוות את היש הבדל, הוא צריך לעשות אותו ביחס לאין הבדל? לא. קודם כל כן, אבל זה לא רק זה. למה בן אדם שיתחיל להבדיל בין דברים, למה בסוף זה, אם הוא הגיע להבדלה האחרונה, הוא בסוף לא יבדיל בין שום דבר לשום דבר. כי במרכאות, בהבדלה האחרונה, זה המקום שממנו נוצר היש ואין הבדל. ולכן, עוד אחד פנימה... אז אתה תמשיך להבדיל. לא. נכון. כשאתה פה, אתה תמשיך להבדיל כל הזמן. נכון. אין לך מנוס מזה. אבל למה אם המוח פה יגיד אני מבדיל, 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 נכון, למה בסוף הוא לא יבדיל? כי המבדיל, מבדיל, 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 בסופו של דבר מוביל להבנה שבמקביל למבדיל, מבדיל, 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 יש את הרקע ועדיין הוא מבדיל ביניהם, בין הרקע ללא רקע. לא, אבל הרקע והלא רקע נעלמים שניהם. למה המבדיל, מבדיל, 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 למה הוא בסוף מחייב אותך לא להבדיל? למה זה מחייב אותך לא להבדיל? למה אם תבדיל יותר מדי, תיזהרי, אם יותר מדי תיכנסי לחוות נפרדות, בסוף קולות לא תדעי שום דבר, בסוף לא תבדילי. למה אם בן אדם יתחיל להבדיל, למה בסוף זה יגרום לו לא להבדיל? שואלים את איזה לא להבדיל אתה מתכוון. לא להבדיל זה ראשון שהוא לא יודע כלום. בוא נלך אחרת. בוא נלך על הפשט. אם בן אדם... אתה יודע אבל שאתה לא יודע שאתה מבדיל בין דבר... כאילו, אני לא מבין שלא. בוא נלך על הלאה. אז מה? שנייה. בוא נתחיל מהתחלה. אם בן אדם יקום בבוקר ואגיד, מעכשיו אני לא מבדיל בין דברים. בסוף התהליך... אוקיי, לא מבדיל, לא מבדיל, לא מבדיל, לא מבדיל. השאלה גם איך אפשר לא להבדיל. אוקיי, לא מבדיל. אבל איך אתה יכול לא להבדיל? יש הבדל. עכשיו, בסוף,
לפחות לפי מה שסיפרנו עד כה, בסוף אתה כל כך לא מבדיל, שאתה כל לא מבדיל בין להבדיל ולא להבדיל. ואתה נעלם. לא, ואז אתה חוזר. אני כל הזמן נעלמת. לא, אני נעלם, אני לא שחזרת אלינו. טוב, תקשיב, בוא נסביר את הכיוון ההפוך. הכיוון ההפוך אומר ככה, כדי להבדיל בין דברים, אתה חייב גם לא להבדיל. נסביר עוד פעם. כדי להבדיל בין זה לזה, את חייבת שבמוח שלך יהיה לך מקום קטן שלא מבדיל בין זה לזה. עוד פעם, המוח שלך הוא מבדיל בין זה לזה? כן. אבל אני אומר לך שבתוכך יש מקום שאת לא מבדילה בין זה לזה, יש משהו שאת חושבת שמשותף לשניהם. אם את תגיעי למצב שאת תבדילי ביניהם ב-100%, או במילים אחרות, שלא יהיה בתוכך אפילו, אפילו טיפה שאת חושבת שהם דומים במשהו, את לא תצליחי לראות לא את זה ולא את זה. קודם כל הבנת הרעיון הכללי. במוח שלך... לדוגמה. לא, אבל זה לא דומים. אם יש דבר אחד, שכל הדברים שאת מבדילה בעולם, יש דבר אחד שאת בטוחה שאין הבדל בדברים האלה. שהם לא את? לא. מה זה שלא את? הבנתי, מה זה? לא. לא, זה משהו יותר עמוק, משהו יותר עמוק. קודם כל ברמה העקרונית, אנחנו פעם הסברנו שיש שלושה דברים, כשאתה אומר אני, זה שאני, יש לא אני ויש את המקיף, אתה לא יכול לחשוב עכשיו. זה אומר שלא משנה על מה אתה חושב, אתה תמיד חושב גם על המקיף של הדברים, אתה חושב על המהות של הדברים. עכשיו, כשאתה אומר, יש הבדל בין זה לזה, כשהמוח אומר לך, תקשיב, זה שונה מזה, אוקיי? הוא בעצם אומר, זה שונה מזה, ביחס, לא, לא, ביחס לאין הבדל ביניהם. מה זאת אומרת? זאת אומרת, יש מציאות אחת, לדוגמה, יש מציאות אחת. בתוך המציאות יש את זה ויש את זה. אבל באופן יחסי הם שונים זה מזה, אבל יש גם משהו שמאחד אותם, אני לא מאחד אותם, שהם חלק מאותה מציאות, ששניהם חלקים של אותו שלם. אבל זה וזה, מה שמאחד אותם, שהם חלקים של אותו שלם. עכשיו, אם את אומרת, אני יותר לא מוכנה להיות בתחושת אחדות, רק נפרדות. אני עכשיו הולכת להבדיל בין דבר לדבר. אני עכשיו רוצה להבדיל בין דבר לדבר עד הסוף, אוקיי? מה שזה יגרום למוח, שהוא יותר לא יראה שני דברים אחד ליד השני, ואז אם לא יהיה שום דבר ליד שום דבר, אז אתה כבר לא יכול לראות שום דבר. זאת אומרת, אם נגיד את תגיעי למצב שכשאת חושבת על זה, את חושבת אך ורק על זה, ולא על שום דבר אחר בעולם, כי זו הבדלה מוחלטת. זאת אומרת, כשאת חושבת על זה, חושבת גם, תראי, תחשבי על זה, חושבת? תחשבי על זה, את חושבת? משהו, רגע, שנייה, תחשבי על זה שנייה, תסתכלי על זה, תסתכלי על זה, את מסתכלת על משהו אחר, נכון? כן. עכשיו תחשבי רגע על זה, כשאת חושבת על זה, את חושבת על זה? לא. עכשיו, אבל בתת מודע שלך, את חושבת על זה, את חושבת על עוד דברים. זה אומר, את אף פעם לא באמת מבדילה עד ב-100%. את אף פעם לא באמת חושבת רק על משהו אחד, וזהו, מוחלט נפרדות. מה זה נפרדות מוחלטת? זאת אומרת, אני חושב על הדבר, וזהו. זה לא על שום דבר נוסף. זה אני אומר, אבל אם תגיע למצב שאתה מבדיל ב-100%, אז הפעם הראשונה, שתצליח לקחת משהו, ולהבדיל אותו ב-100%, אתה בעצם צריך לנתק אותו מכל שאר הדברים שסביבו, ואז הכל נעלם. כי אם מצאת דבר אחד, והצלחת להגיד, לא, אני לא נכון. נעלם. תראו, סתכלו, תראו. לחשוב על זה ועל זה בו זמנית, אפשר, נניח. לחשוב על זה, ועל ההפך שלו, מה ההפך של זה? אין זה. אין זה דוגמה. יש כיסא, אין כיסא. ההפך של הכיסא. עכשיו, האם את יכולה לחשוב על הכיסא, ועל אין כיסא בו זמנית? לא. כי זה דבר היפוכו. אבל אם היה בן אדם שהוא כל כך הקצין בדבר ריתוחו, שאומר לא, כל דבר זה דבר ריתוחו. ולכן, כמו שהוא לא יכול לחשוב על יש כיסא ואין כיסא בו זמנית, כמו שהוא לא יכול לחשוב על יש כיסא ואין כיסא בו זמנית, הוא אומר, אני כבר לא יכול לחשוב על שום שני דברים בו זמנית. כי כל דבר זה היפוכו של שאר הדברים באמת מסוים. אז אתה אומר, כמו שהמוח שלא תופס דבר ריתוחו בו זמנית, אז אתה מגיע למצב שאתה אומר, המוח כבר לא תופס שום דבר פלוס דבר נוסף בו זמנית, כי כל דבר הוא היפוכו.
אתה כאילו אומר, לא, אני חושב רק על זה. לא רוצה לראות פה שום דבר דומה, שום דבר פה, כל דבר הוא בפני עצמו, אין פה שום קשר בין שום דבר לשום דבר. אז אתה בסוף צריך לנתק אותם מהמהות שלהם שמאחדת אותם. אז ברגע שהצלחת לקחת צורה ונתק אותם מהמהות שלה ולהסתכל עליה בתור דבר בודד, אז נגמר המשחק גם כן, כי עוד פעם הגעת למשהו שהוא אחד ונגמר המשחק. אתה הבנת אותה? מה הבנת? בגדול הבנתי, אבל... מה הבנת בגדול? בגדול הבנתי שאם אני חושב, כמו שאני חושב על משהו, על דברים מסוים נגיד, אז אני תמיד חושב עליו ביחס לדברים נוספים. על דבר עכשיו, אם אני אצליח לנתק אותו מכל הדברים, מהשוואה, מכל מהשוואות למיניהם... שזה נקרא נפרדות מוחלטת. כן. אחרת אתה לא באמת בנפרדות, אתה תמיד אומר כן, אבל זה גם לא משנה, זה גם חלק מאותה מציאות, שניהם קיימים, אתה תמיד, תמיד יש משהו שגם מאחד, אתה לא באמת בחווה של נפרדות מוחלטת, אפילו לא פעם אחת, כי נפרדות מוחלטת זה אומר לקחת צורה, לחשוב עליה ורק עליה, אבל כשאתה חושב על צורה עליה ורק עליה, אין שום משמעות לצורה, אז עוד פעם נגמר המשחק. אז בעצם עוד פעם נעלם נגמר לך השכל. כי דרך זה שאמרת, אני מעכשיו רק מבדיל בין דברים. כל פעם שיש דבר שנראה לך דומה, אומר לו, זה לא דומה. אז אתה אומר, זה חלק מאותה מציאות? לא, זה לא חלק מאותה מציאות. זה בכלל מציאות נפרדת. אז אם באמת אתה תגיע למסקנה שזה, כשאת רואה את זה, את אומרת, שניהם חלקים של אותה מציאות. לא, חלקים של אותה מציאות יש פה יותר מדי אחדות. לא, לא. זה מציאות אחת וזה מציאות אחרת. טוב. זה מציאות אחת, וזה מציאות אחרת, מתוך ריבוי מציאויות. לא, לא, זאת פעם אחדות, לא, לא, אנחנו צריכים להגיד למצב שזה מציאות אחת, וזהו. וזה מציאות אחת, וזהו. אז בפעם הראשונה שאתה צריך להגיד זה מציאות אחת, וזהו, סגור נפרדות מוחלטת, באותו שנייה בעצם זה הפך להיות המחויב, וזה הפך להיות הכל. ואז עוד פעם נעלם כל המשחק. נגמר המשחק, אין השוואה, אין שום יחסיות לשום דבר. להגיד, זה וזה חלקים של אותה מציאות. זו תחושה של אחדות. כי בתוכך אתה עדיין אומר, זה חלק מאותה מציאות. עכשיו אני אומר שבן אדם שהגיע ל... עכשיו גם אם תגיד, טוב, זה שתי מציאויות שונות, אבל אתה תמיד בראש אומר, כן, מציאויות שונות שהן חלק ממשהו אחר. אבל אם אתה אומר, לא, אני מאס לי בכל הזמן לחשוב שכל דבר הוא חלק משהו אחד, אני מאס לי מהאחדות הזאת שכל דבר שאני חושב על משהו, אני תמיד צריך לחשוב שהיא חלק מאוד משהו. לא, אני רוצה נפרדות מוחלטת, אני רוצה נפרדות כשאני חושב על משהו, אני חושב עליו, ולא רוצה לחשוב שהוא חלק משהו נוסף. צריך לחשוב על משהו, וזה רק עליו. אבל אז אתה תצליח לחשוב על משהו ורק עליו, נגמר המשחק. הבנת אתה? תסביר. לא, ברמת תמיד אין כן, אבל אני לא מבין למשל איך זה קשור... תסביר לפני הקשור, לא קשור. אם אני צריך לבודד אותו מכל הדברים האחרים, רק חושב עליו באופן מלא, אך ורק עליו, כאילו זה המציאות הקיימת, מבחינתי. אתה מצליח, האם אתה מצליח לראות שלא משנה למה אתה חושב, אתה תמיד חושב שהוא חלק ממשהו, או במילים אחרות אתה תמיד גם חווה אחדות? אתה מצליח לראות את זה? אוקיי. אוקיי, אז תמשיך את זה. טוב, ואז... רגע, מה מבחינת התהליך? אני מנסה להבין מבחינת התהליך שקורה נפשית, שכלית, ברמה יותר רחבה, מה שמנסה להבין. אתה בעצם... אתה בעצם מנסה בשלב כלשהו, אתה מנסה להבין, אתה אומר, אני רוצה להבין מה זה הדבר הזה. אז אתה יכול להגיד, אוקיי, או שזה חלק ממשהו, או שזה בפני עצמו. עכשיו, חלק ממשהו זה מושך את זה לאחדות. בפני עצמו זה מושך את זה לנפרדות. אבל אחדות יחסית. מה? כן. יחסית. חלק, לחשוב על זה שזה חלק ממשהו, זה מושך אותך למאחד. לחשוב על זה שזה בפני עצמו, זה מושך אותך למפריד. עכשיו, ביום-יום, אתה גם חושב שזה בפני עצמו, ואתה גם חושב שזה חלק ממשהו. ביום-יום, בדיפול, שאתה אומר, זה קיר, אתה מתכוון לומר, זה לא משהו אחר, אבל זה חלק ממשהו שמקיף אותם. יפה, עכשיו, אני אומר
שככל שאתה מסתכל יותר על החלק של המקיף, אז הצורות נעלמות. אבל מה שאני עוד אומר, שככל שאתה מסתכל יותר על הצורות בלי המקיף, דומה לצורות נעלמות. כי אם אתה תסתכל, תגיד, לא נכון, זה בפני עצמו, הוא לא חלק ממשהו. הוא בפני עצמו, המחשבה הזאת תביא אותך בדיוק לאותו מקום שהיית מגיע, אם היית אומר, לא, זה לא בפני עצמו, זה חלק ממשהו. אם, דוגמה, אם תיקח את הצורה הזאת ותגיד, לא נכון, זה לא בפני עצמו, זה חלק ממשהו. זה באחדות עם זה, זה באחדות עם זה, זה חלק ממשהו. ותסתכל על המהות, מהות, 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 בסוף הצורה תעלם ולא תראה לא את זה ולא את זה, תראה רק את המהות שלה. זה הגיוני, הגיוני. עכשיו, אני אומר גם הפוך, אם תיקח את הצורה הזאת ואת הצורה הזאת ותגיד, לא, הצורה הזאת לא רוצה כשאני חושב עליה לחשוב בתת מודע שלי גם על זה, כי אם אתה חושב שזה חלק ממשהו, אתה בעצם בתת מודע חושב גם על זה. זאת אומרת, זה חלק ממשהו, ובמילה משהו אתה חושב גם על זה. אתה אומר, לא, זה בפני עצמו, הוא לא חלק משום דבר. לא רוצה מהות, אין מהות, עזוב אותי במהות, רק צורה אחת בלי מהות. הצורה היא המהות. היא המהות ושום מהות אחרת לא מחיה אותה. עכשיו, תחשוב בהיגיון. להגיד שזה כיסא, דוגמה, מה זה כיסא? זה נגזר מהמשמעויות של דברים אחרים. יפה. אבל אם לא יהיה את הדברים האחרים, אז גם לא יהיה את הכיסא. זאת אומרת, שאם אתה תיקח צורה ואתה תחשוב רק עליה, ותגיד, לא, היא המהות. אני לא רוצה משהו שיהווה את הכיסא, אני רוצה לחשוב רק על הכיסא. אז בעצם אתה תהפוך את הצורה למהות. אז עוד פעם הגעת למהות. הגעת לאותה נקודה בדיוק. ביום יום אתה מתחיל בהפרדה. זה צורה. סליחה, צורה, צורה, חלק ממהות אחת, אוקיי? עכשיו, אבל מה שאני אומר, שאם אתה תחשוב יותר מדי על המהות, יעלמו לך הצורות. אבל אם אתה תחשוב יותר מדי על אחת מהצורות, גם יעלמו לך הצורות. זה השכל שבדבר. כי אז גם אתה נעלם. מה? כי אז חייב להיות שאתה לא תחשוב על להתאחד איתו. כאילו, שגם הצורה של... בוא נחדד את זה, בוא נחדד את זה, בוא נחדד את זה מאוד זווית. בדיוק מה שרציתי, שאיך אתה מחבר את זה... אבל בוא נחדד את זה מאוד זווית, בוא נחדד את זה מאוד... אם, אה? אם החושב, מה שאתה חושב... בוא נחדד מאוד, אם כל מה שאתה חושב על משהו, אתה חושב עליו, ועל עצמך, אתה אומר, אני הוא, אני הוא, אני הוא. זה אני, זה הוא, אבל יש את המקיף שלנו. שאני מתקדים, שאני חושב על עצמי, לא רוצה אתה לחשוב על שום דבר אחר, או שבעצם אתה תסתכל הפוך, או שבעצם אתה תסתכל על הדבר ולא תחשוב יותר על עצמך. גם הדבר ייעלם, כי אתה לא יכול לחשוב על משהו בלי לחשוב על עצמך. אתה לא יכול לחשוב על עצמך בלי לחשוב על משהו אחר. אז אתה תמיד גם חושב על המקיף. מה שאני בא להגיד, תגיד, לוקח את הצורה, תגיד, אני רוצה לחשוב רק עליה, להתרכז רק עליה, במילה אתה כבר לא תהיה יותר, אתה כבר לא יכול לחשוב על עצמך. אתה כבר לא יכול לחשוב על שום דבר. איך אפשר לעשות את זה? מה? איך בן אדם יכול להגיע למצב שאו שהוא מושך את עצמו ליש הבדל, סליחה. אוקיי, אז מה אמרנו קודם כל? אם בן אדם ילך על אין הבדל, בסוף כל כך לא יבדיל, שהוא כבר יוכל להבדיל. ואם בן אדם ילך על יש הבדל, ותגיד, יש הבדל, יש הבדל, תפריד, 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 עד שבסוף ייעלם הכל, עד שנעלם הכל, הגענו לאותו מקום עוד פעם. אוקיי, נעלם הכל, יש הבדל, ואז ראית שזה מהות בפני עצמו, ואז נעלם לך השכל, כי אם בעצם חשבת רק על דבר אחד בזמן אחד, נעלם השכל, כן ידיעה, כי בדבר אחד אי אפשר לדעת שום דבר, ואז אחר כך בצורה כזו או אחרת, פתאום השכל חוזר, ואז אתה בעצם כל פעם, אתה גם מבדיל וגם לא מבדיל, כי אתה גם חושב על המהות, אבל גם על זה מהות. אם הגעת למסקנה שזה מהות, וגם זה מהות, זה מחויב וגם זה מחויב, אז אתה בעצם הגעת כבר למסקנה לא הגיונית, כי הגעת למסקנה של שני מחויבים. שתי מהויות, ולא יכול להיות שתי מהויות, אבל בכל זאת הגעת למסקנה של שתי מהויות. אז עוד פעם הגעת, הדבר היפוכו, שמצד אחד אתה תמיד במהות, זה תמיד מושלם, זה המהות בכלל, זה מושלם. מצד שני, לא, זה רק צורה, זה לא מושלם. איך מגיעים לכל הסיפור הזה? על ידי שמחפשים את האמת, או את השקר, אבל בוא נלך עכשיו על האמת. מה זה אומר לחפשים את האמת? מה זה אומר? בוא נתחיל מהשקר. מה זה אומר לחפש את השקר? מי שרוצה להגיע למצב הזה צריך להתחיל לשקר. אבל לא שקרים קטנים, צריך לקום בבוקר להגיד מה השקר הכי גדול שיש, זה מה שאני רוצה לשקר היום. לא, אני לא משקר מספיק, צריך שקר יותר גדול, שקר יותר גדול, שקר יותר גדול, אז להגיד, אוקיי, השקר האולטימטיבי זה להגיד שאין הבדל בין דבר להיפוכו, ובו זמנית יש.
זה השקר שאני רוצה לשקר. כאילו השקר הכי גדול הוא גם האמת הכי גדולה, כי זה אמת כל כך גדולה שזה נראה לך לא הגיוני, לכן זה נראה לך השקר הכי גדול, וזה אותו דבר. עכשיו, אם אתה הולך על הצד של האמת, הצד של האמת, מה זאת אומרת לחפש את האמת? לפני שעוברת לך מחשבה בראש, מאיפה היא באה? אז אתה מתחיל לראות את התהליכים, עד שאתה מגיע למקום שאתה לא יודע באמת אם יש הבדל או אין הבדל בין דבר לדבר. ואם אתה נמצא שם מספיק זמן, קצת זמן, דקה, 20 דקות, לא, שאם אתה נמצא שם, אז מתוך המקום הזה אתה פתאום מבדיל ולא מבדיל בו זמנית. אבל יש עוד אני. אבל את פה לא מבדילה בין המבדיל ללא מבדיל. יש מצב שאת כל כך תהיה בטוחה שאין הבדל. עד כדי כך שכשיבוא לך רצון ויגיד לך, תעשי טובה, תבדילי, את תביני מה הוא אומר, וזה לא יפתור לך להבדיל ולהישאר בין הבדל. ואין שם תחושה של אני? יש אני, למה לא? אז כל מה שיש אני, אז יש... את כל כך לא תהיי קיימת, עד כדי כך שאני שלך לא אציג לך. את כל כך לא תהיי קיימת, עד כדי כך שהאני שלך לא אציג לך. מה אכפת לך שיש אני? כי את מזדהה איתו. אבל אם לא תזדהה איתו בכלל, אז מה אכפת לך להזדהות איתו?